ברוכים הבאים לפלייסטיישן VR. חיברתם את המערכת והגיע הזמן לשחק קצת. מקמו את המצלמה בצורה כזו שתהיה לה נקודת השקפה טובה על אזור המשחק שבחרתם. למקם אותה על החלק העליון של הטלוויזיה זה בדרך כלל מעולה, אבל תוכלו גם למקם אותה בבסיס הטלוויזיה. לא משנה איכן תשימו אותה, ודאו שהיא מסוכנת עם המשקפיים ושלטי המוב בכל עת. עכשיו הזמן לסדר לעצמכם את אזור המשחק. מיקום המצלמה אמור למקם את מרכז האזור ולחצות אותו לשניים. להגנתכם, תצטרכו להזיז את כל הרהיטים ברדיוס, צעצועים, אביזרי ספורט, חיות מחמד וכל מיני מכשולים אחרים לפני שתשימו את משקפי ה-VR עליכם. אנחנו ממליצים להרחיב את אזור המשחק במעט ליתר ביטחון ולשבת בנוחות מול הטלוויזיה כדי להנות בבטחה מחוויית ה-VR. תשע אורות על המשקפיים עוקבים אחר התנועות שלכם יחד עם המצלמה במהלך החוויה שלכם מהמשחק. אם במקרה תצאו מאזור המשחק שהגדרתם, תקבלו התראה שמבקשת מכם לחזור לאזור המשחק כדי להמשיך. נסו לסגור אורות בחדר שנמצאים מאחוריכם כדי לא לבלבל את המשקפיים. מומלץ גם לסגור חלונות או וילונות. עכשיו הזמן להכניס אתכם למשחק. שימו את שלט הפלייסטיישן במקום שתוכלו למצוא ואת האוזניות. אם אתם משתמשים באוזניות אחרות, אנא ודאו שאתם מניחים אותה מעל המשקפיים. ככל הנראה תעשו דברים כמו להילחם במלחמות אינטרגלקטיות או לנצח דרקונים עתיקים, לכן תרצו שהמשקפיים יתאימו לכם אבל לא יהיו צמודים מדי. יש שני כפתורים בהם תשתמשו כדי להתאים את המשקפיים לראש שלכם. כפתור ההתאמה לראייה מיטבית ממוקם בצד ימין למטה במשקף, וכפתור ההתאמה לראש ממוקם ממש מאחור. התאימו את המשקפיים לפנים. כעת, כשהמשקפיים עליכם, השתמשו בכפתור האחורי כדי להתאים את הגודל להיקף הראש שלכם. הכפתור בצד ימין למטה מאפשר לכם לקרב את המשקף אליכם, כדי שתוכלו למקם אותו במקום הכי נוח לכם. כדי להוריד את המשקפיים, פשוט לחצו על הכפתור מאחור שוב. אם יש לכם משקפיים, פשוט שימו את ה-VR מעליהם. בפעם הראשונה שבה תשתמשו ב-VR, המערכת תזדקק לכמה התאמות. פשוט עשו מה שהחבר הקטן כאן בצד אומר לכם לעשות. הוא יודע מה הוא עושה. כדי לשנות או להגדיר מחדש את ההגדרות ל-VR, פשוט לחצו על כפתור ה-PS בשלט שלכם. כדי להעלות את התפריט המהיר, נבחרו באופציה Adjust PlayStation VR או קשו לסטינגס שלכם לאפשרויות נוספות. אם אתם רוצים לשחק משחק PlayStation רגיל או לצפות בסרט, אתם יכולים לבחור במצב סינמטיק לחוויה המלאה. כדי ליהנות מהמצב הזה, ייתכן ותצטרכו להגדיר שוב את מיקום המסך שלכם. כדי לעשות זאת, הביטו ישר קדימה ואז לחצו על מקש ה-Options בשלט שלכם. ברגע שהכל מוגדר אתם יכולים להמשיך. עכשיו שימו משחק VR ותתחילו ליהנות מהחוויה. בהצלחה. For the players.